אחיי ורעיי היקרים, הנני פונה אליכם, כל תושבי העיר, וכן לקופת העיר ולכל מי שיכול לעזור. דברת של הכנסת קלה חשובה ביותר. מדובר באדם ירא שמיים בתכלית שנפטר לדאבוננו הרב בפתאומיות, רבי שלמה הכהן שמוכר לכולנו, השאיר אלמנה, אשתו איילה כהן שתחיה, ואת הבן שלו שהיה אמור להתחתן, אבל זה נפל תוך השבעה ימים, נאנס לצחות החתונה, ולרש אין קול, אין לו קול העניינים הבסיסיים אפילו, כדי להתחתן, לבנות לו את הבית הקטן שלו. אנחנו פונים לכולם, לעזור, להירתם למצווה החשובה הזאת, בפרט בימים הללו, שכולנו זקוקים מאוד לרחמי שמיים ולזכויות רבות, ותורה וגמילות חסדים מצילים מחבלי משיח. פסח כשר וחג שמח.